אם כן, הפתרון של טראמפ נקרא לו כאן. אתם יודעים, יש בתי ספר בארצות הברית, כל פעם יש את הפסיכי שיוצא ויורה בכולם. מה שטראמפ מציע זה שיהיו יותר מורים חמושים בכיתות. אני רוצה להגיד לך שאם למורים שלי היו נשק, אפילו למחנך של יהודה לפלי קופל, אני לא הייתי יושבת פה. איך לקחתי את המשפט? רציתי להגיד משהו של אחותך. איך לקחתי את המשפט? כי אני יודעת מה אני עשיתי, ואני כל כך הרבה פעמים עשיתי דברים שלו אני הייתי המורה, הייתי שולפת ויורה. אבל בלי צחוק, זה פסיכי, אפילו אחרי ההבהרה שלו. בלי, אני חייב להגיד שזה קיים. אנחנו אוהבים את טראמפ, ואנחנו אוהבים נשק, אתה אוהב נשק, לא? זה קיים גם בישראל, יש דוגמה. קוראים לו איילה בן גביר, אשתי היקרה, היא מחנכת. מה את צוחקת? היא מורה באולפנה ובישיבה. היא מגיעה עם נשק לעבודה, היא שמה את הנשק, אין מה לעשות. נשק מוסלק, כמו שהוא אומר. היא נוסעת בכביש, היא לא מתכוונת לראות באף אחד. רגע, לשיחה יש אקדח? כן. מזל של אשתו של הרגל. מישהו צריך לקבל אקדח. כך צריך להיות מיליונר, ייעוץ למורים לשימוש בנשק בארצות. תקשיב, אבל כולם נתלים במשפט שלו. ומדברים על טראמפ ומאשימים אותו, כאילו בתקופה של אובמה היית בא לבית ספר והיו מחכים לך. ברור, היה אותו דבר, זה ארצות הברית. לא, זה נוח בגלל שהוא תומך ולא בי הנשק, אז נוח לי פה. ההורים, לא, אבל נכון, אבל מותר, את יודעת, גם טראמפ שאני אוהב אותו, ואני גם מאמין בזכות נשיאת נשק, אני גם מציע, בכל זאת, נשק אוטומטי, והגיל, גיל, כאילו, מה, ילד בן 17 לוקח גם כאילו תורות? אני גם הייתי, הרעיון של מגנומטרים הוא נהדר, אבל אנחנו, אסור לנו לדבר על מגנומטרים. מה זה מגנומטרים? מה, הוא יעבוד איך המגנומטר שהוא רעים הזה? תחשבו על הילד. יש בבת הספר מגנומטרים. לא, אין בכולם. אז הוא יפוץ מה לגדר. אם תלמידים מגיעים עם נשק ועם עולרים, כן, שיעברו דרך מגנומטרים. אבל זה לא היה מציעים את הטבע. אני אגיד לך מה, אני חושב על היועץ, אומר, תשמע, מה אנחנו עושים? איך? וואה, יש לי רעיון מצוין, שהמורים גם יבואו עם נשק. כאילו יש שם דוק רב באוקיי קורה. תקת במבחן? בום! הלב באמת נקרא מהילדים האלה, אבל זה...